רבותיי, תדעו לכם, מי שמגביל את עצמו זה אדם מאושר. התורה נתנה לנו תורה. התורה נתנה לנו מצוות, נתנה לנו גדרים כדי שאנחנו נחיה נכון. מי שחי בלא גדרים זה אדם מומלל, אדם שחי בפריצות, פרוץ הכל אצלו. בר מינן, כשהרחוב נראה היום, השם יצילנו. זה, רבותיי, נראה כאילו להיות עם חופשי בארצנו, רבותיי, זה אומללות, האמינו לי, זה אומללות. זה חוסר יציבות בכל מישור אפשרי, האמינו לי. אין בזה לא חיי משפחה, אין בזה חינוך ילדים, ואתם, ואני לא צריך להגיד לכם, אתם רואים כבר מה נעשה. לא חינוך ילדים. אני נכנס הביתה, הבן שלי, איך שאני נכנס הביתה? ברוך הבא בשם השם. הוא אומר לי ככה. כל פעם שאני נכנס, הוא עומד, ברוך. אבא, בוא לא תראה מה למדנו היום, בוא תלמד איתי גמרא. לא נותן לי מנוחה, יאללה, בוא תחזור איתי על הסוגיה. בוא נלמד. איזה כיף זה, אתה שומע את זה. אבא, בוא תשמע, אני רוצה להגיד לך את כל הפרקים, את כל השאלות בין נביא בעל פה, ותגיד אם אני צודק. בוא נה, אתה רואה ילדים שיש לו משהו, מה להביא לך? יש לו עם מה לבוא הביתה. מי פה בפעם האחרונה הבן שלו אמר לו, אבא, בוא תשמע על גברה. אבא, מאיפה האייפון, אבא? תביא את האייפון שלך, ואל תשכח, שבוע הבא תקנה לי חדש. מה יש ברחוב? מה שם? תגידו לי אתם, מה שם? לראות ילדים ככה כמו זומבי כל היום על זה? ילדים כל היום על המסך? ילדים שמסובבים ברחובות? פחד אימים, רבותיי, אני אומר לכם כאב לב. כל אחד צריך לדעת, ברגע שנפרצו הגבולות זה נרס העולם. אם חלילה יפרצו הגבולות בגופו של האדם זה מוות. יפרצו הגבולות בעולם של המים, כל העולם הזה יטבע. יפרצו הגבולות של השמיים, כל העולם הזה ילך לתוהו ובוהו. קדוש ברוך הוא שהוציא חמה, קימה וכסיל ממקומם נהיה מבול בעולם. קצת שינוי במערכות. אוי לנו. תראו קצת חור באוזון, השתנה הגבול, קצת, תראו איזה חום. אני לא יודע, נראה לי היום אפשר לבשל בחמה, לא צריך חמה חמה. זה אתה הולך ברחוב, זה כבר איסור בישולי גויים כבר מדאורייתא. אתה כבר בבעיה. מה הולך כאן? תראו איזה חום. 40 מעלות, 45, אני זוכר שהייתי ילד, היו אומרים, באילת 40 מעלות, היום? אני צריך ללכת לאילת, אח שלי, אילת באה לפה. מה אתה נוסע עד אילת שתראות את החום? פה יש 45. תראה איזה חום, זה לא נורמלי, זה מטורף. עוד לא התחיל הקיץ, בוא נדע, מה יהיה עוד מעט? נראה לי עוד מעט אנחנו צריך ללכת פה עם מטריות כמו אלה, להתחבות. מה זה? זה מטורף. צריך לדעת, רבותיי, שנפרץ הגבול זה אוי ואבוי. לכן כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, באמת להתחזק.